לי שיחת טלפון מבחור שאני מאוד אוהב מניו יורק. והוא מאוד אוהב את הקדוש ברוך הוא. הוא מאוד מאוד אוהב את השם. ונולד לו בן. בן זכר. הבן הראשון שלו. ואנשים בני תורה עם כיפה וזקן. אנשים עם ז'קט, עם עניבה. אומרים לו, איך אתה מעז לתת לאבא שלך לשבת סנדוק? אומר לו, מה, מה, מה יש באבא שלי? מה זאת אומרת? זה הכבוד של אבא שלי. אומר לו, כן, אבל אבא שלך לא שומר, לא זה, לא זה, מה יצא לך הבן שלך? אתם יודעים, אני כל פעם מחדש מזועזע בנושא הזה. וברוך השם שאני לא סופר אף אחד. ודעתי תאמר עד יום מותי, על פי מה שאני יודע, מבין, עברתי בחיים שלי, ולמדתי מהספרים שאני זוכה ללמוד כמה שעות ביום. אני אוהב אנשים לפני תואר. אני מכבד בני אדם לפני התואר שלהם. לא שווה שיש לך תואר ואתה לא בן אדם. מה זה שווה שאתה פרופסור ואתה בהמה? מה שווה שאתה עורך דין ואתה חיה? מה שווה שאתה רב ואתה מקולב? מה זה שווה שאתה בעל תואר ויש לך תואר בחיים, אבל אין לך את התואר החשוב להיות בן אדם? אתה יודע איזה נעים זה לשבת עם עורך דין שהוא קודם כל בן אדם, אחרי זה עורך דין? איזה כיף זה לשבת עם פרופסור שלפני שהוא פרופסור הוא מחבק אותך, הוא נשק אותך, הוא מקבל אותך בסבר פנים יפות? אתה הופך את המשמעות של פרופסור הופכת להיות משמעות של איזה טוב שיש כאלה. רמלה, בחיים לפני תואר תהיה בן אדם. לפני כל תואר בעולם תהיה בן אדם. כי כשאתה בן אדם, אתה מלאך, ולהיות מלאך עם תואר זה פצצה. אבל להיות עם תואר ולא להיות בן אדם, זה פצצה מסוכנת. ואני משתגע מאותם אנשים שיש להם קצת דעת, שיכולים להגיד לאחד אוהב השם, חוזר בתשובה, אחד שהיה, אחד שבשנייה, אם היית אומר לו במקום, היה מוציא סכין, היה דוקר אותך. אחד שיש לו עקרונות והבנות בחיים, שאני גאה בו שאיתם הוא הולך עם דרך התשובה שלו. ורוצים לבוא לשנות לו את זה. להגיד לו, לא, תושיב רב. תושיב מישהו עם יראת שמיים. אני אשאל אתכם שאלה, אתה בכלל יודע מי עם יראת שמיים היום? אתה יודע מה אדם עושה במסתרים, במחשכים? העולם הזה הפוך. אדם שנראה לך קודש קודשים, בסוף אתה מוצא אותו תומה שבתמאים. ואדם שנראה לך פשוט וקטן, תמה, בסוף אחרי שהוא נפטר אתה מגלה שהיה קודש קודשים. הכל נהיה פה הפוך. אבל יש דבר אחד שהוא לעולם לא יהיה הפוך. זה אבא שלי. אבא שנתן לי, גידל אותי. אבא שאם כואב לי, הוא לא נרדם במיטה לידי. איפה אותם קדושים, צדיקים, עם זקנים, שיודעים לתת עצות אחיתופל? איפה הכרת הטוב לאבא? איפה כבוד לאבא? איפה הערכה לאבא? איפה חס שלום לא לצאת כפוי טובה מול מי שנתן לי את העולם הזה? אם מחר יקב לי היד, שום רב לא יהיה לידי. אבא שלי. ואם מחר יקב לי בנפש, יש אחד שלא ירדם איתי, ולא ירדם בגללי, זה לא הרב, זה אבא שלי. ואם מחר אני חס ושלום אכנס לאיזה צרה כלכלית, יש אחד שימחור איבר ואת הבית ויקח משכנתה, ויכנס לחוב בשבילי, זה אבא שלי. יש אחד בעולם הזה שהזיע, אתה יודע, מלא, היית אומר, איזה אבא חילת המין האנושי. איזה אבא לא ראוי שלא יודע, הטריד את הילד, נטש את הילד, עזב את הילד, קילל את הילד, עיקה את הילד, פצע את הילד. גם זה אומר הרמב״ם, הרשע שברשעים. צריך לכבד אותו. על אחת כמה וכמה אבא שלך לא רשע. על אחת כמה וכמה אבא שלך קודש קודשים בתור אבא בשבילך. דאג לך, דואג לך, הקיס דם בשבילך, הזיע למענך, חי למענך. יש מישהו יותר ראוי ממנו?
אין יותר ראוי ממנו. מישהו לא יהיה. משהו לא יעשה. לא יודע מי הוא ומה מעשיו. אבל הוא אבא טוב. תכיר לו טובה. תכבד אותו. תושיב אותו ביום הכי שמח בחיים שלו. זה הנכד שלו. וכמו ששימחת את אבא שלך, אני מבטיח לכם שגחר גם ישמח הבן שלך. כי אם אבא שלך יהיה עצוב, יישב הקודש קודשים הכי גדול בעולם. ואבא שלך יושב עצוב. הילד הזה יישב עצוב כל החיים שלו. אני מכיר קודשי קודשים שישבו סנדק על ילד, יצא עבריין, מלווה בריבית סוחר סמים. הסנדק היה קודש קודשים. בבא. קדוש באמת. צדיק נסתר, גם בגלוי הוא צדיק. ילד עבריין צמרת. פרק אנשים בקריות. ואני מכיר מלווה בריבית, גובה פרוטקשנים, ישב סנדק על אותו לילד שכיבד אותו החתן שלו, אמר, אבא שלי היה עכשיו הוא יהיה, והילד הזה יש לו אהבת השם, אהבת הקדוש ברוך הוא, הילד הזה טובל במקוואות, הילד הזה מת על השם יתברך, הילד הזה דבר רק על... מי זה נוער גבוהות לידו? איתמר בן גביר תלמיד שלו באהבת השם, ואיתמר בן גביר אוהב את עם ישראל. אולי יותר מכל החרדים שאתם מכירים. אתה יודע למה? כי צריך לדעת בכם לתת כבוד לאנשים, לא לתארים. והתואר אבא הוא גדול מכל תואר של רב בעולם. כי שלושה שותפים לאדם. לא רבנו ורבך ורבותיך. אביך ואמך. והקדוש ברוך הוא שיצר אותך. קצת כבוד. קצת היגיון. קצת לב, קצת הכרת הטובה, כפויי טובה. גידלו זקן שגודל לבד. חסרו בסכינים. קנו כיפה ב-4.80. קנו ז'קט במבצע ב-199. וניהו מן דאמר קדושים וטהורים. צמאים, מקולבים. אוכלים חזיר בלילה, נוגעים בנידות, באים על קרטות, עושים קרטות. תמה מי שיזיז אותך מכבוד אבא שלך. במיוחד שאבא שלך היה שם בשבילך. אין יותר ראוי ממנו. ואני כל כך גאה שיש אנשים שחוזרים בתשובה. והעקרונות, איך אצלנו אומרים, פניאתי? העקרונות וההבנות שלהם לא משתנים. כי להיות עם תואר בלי להיות בן אדם, לא שווה. לא שווה בחיים. תמיד תזכרו, אבא שלי, הוא זה שאם יהיה חסר לי, הולך להביא לי. ואם יחב לי, הוא לא ירדם בשבילי. ואם יכאב לי, יכאב לו יותר, והוא יבקש את הכאב שלי, שיבוא עליו. כי הוא לא יכול להחסיר ממני. אף אחד לא יעשה לך את זה. זה רק אבא שלך. תזכרו את זה. אל תשכחו את זה אף פעם. אם יש לך אבא כזה, תגיד תודה רבה 1,000 פעם, ותחכה לשמח אותו. ואם הבאת את השמחה הכי גדולה שזה הנכד שלו, אף פעם אל תיתן לו ביום השמח שלו, לשבת בצד ולבכות. כי אם הוא יבכה, יבכה הבן שלך. תזכרו את זה. הספר הזה, הרגע שקראו לי, הוא ספר מאוד מרגש. גם מלמד אותנו שצריכים לאהוב את ההורים שלך ולא להתבייש מהם מאוד. וזה, וזה הספר, הספר הכי מרגש בעולם. אז שתדעו שכולם, הספר הזה, זה המתנה הכי טובה שקיבלתי בעולם. תמיד רצית שהיא